אותך שמעון פרס. ערב חדש שבתיח קר, זהו זה במלח ים תיכון ים כנרת, תזרוק יום על אחרי שבת שבאה וחוזרת, רק בחגים עושה של כפרת, עוד מונדיאל אבל בלי הנבחרת. במבה במבה, מספיק אלמה, מתל אביב עד בן גוריון, שקש נקר, עוד כפרה, אריק איינשטיין הגדול. היידה, המשטרה 1-0, דווקא, דווקא, אוהבים אותך שמעון פרס. רגליים לשירת התקווה כפת אותי בדגל תושך ישראלי וגם נשיקה עד סוף תתיתרי במילים מפתח שווה דירוס כספות דיבוקר ספרדי דידי נחמן מאומן זה הכי ישראלי טוב עינה במבה במבה מספיק הרמה מתל אביב עד בן גוריון שקש נקר אוי כפרה אריק איינשטיין הגדול. היידה, המשטרה 1-0, דווקא, דווקא, אוהבים אותך שמעון פרס. אני פה למשטרה, וייסי פרס, אובמה תעזור, ולא לשמור, אנחנו נשתדל, יש כמעט ברזל, השיקום מקומי, רק אנחנו נמרים, יש לנו פגה, קבלו את הפיל! קבלו את סופר מריו! נועה, בואי. סופר מריו, בוא לפה. וקבלו את מיקי מאוס! אוקיי, עכשיו
אנחנו הופכים אחד-אחד. זהו. די. מיקי מאוס! עמית בן דוד המכונה בנדה, האלוף שלנו. הרמזים, את יכולה להראות את הרמזים שלו? מי זאת? קבלו! ולמחאת כפיים את הפינה! יעל צבי! איזה אלופים! ומי זה? חזק! קבלו את הפנתר הוורוד שלנו! אלופה! הישר מקנדה. אוקיי, מוכנים? חזק לפנדה. מי זה? 3, 4 ו... קבלו את צלם! היא הספיקה היום להכין ג'חנום, למכור נקניקיות, להתחפש לפנדה, לרקוד, להקליט את השיעור הצלע, אין עליי. ואחרון חביב, רגע, מי זה? עכשיו, 3, 4, המתנה הכי גדולה! מחיאות כפיים לכל הדמויות הגלגליות האלופות! כל הכבוד לכם, שיחקתם אותה.